הייתי ממוקדת בכלל בעסק, כבר חשבתי שלעשות צילומים כמו כולם, זולים, כדי עיקר להניע את העסק. ואז הגעתי לשרה, והיא נתנה לי להבין איך לעשות מה שאני טובה בו, וללכת וליחצן את זה, ולהגיד לכולם, זה מה שאני טובה בו. בכלל לא הייתי מייצרת תוכן, הייתי מייצרת איזשהו קשר לעסק, כאילו, הילדים שלי זה, במקום בעסק אני עם הילדים, משהו כזה. ופשוט היום אני משתפת את הילדים, אני אוהבת את זה, אבל תוך כדי דברים גם של העסק, וזה מאוד לדעת לעשות דברים של העסק, דווקא על העסק, ולחצן את העסק, גם הילדים שלי, אבל גם העסק הוא לשים אותו בפרונט, הוא קדימה, ולעשות את זה בצורה טובה וחכמה, זה מאוד עזר לי והיה לי טוב. היא נתנה לי גם טיפים טובים מאוד להמשך, ולתת לי איך לצלם טוב, ואיך לדעת לעשות תוכן בעצמי. קיצר, הספקנו מלא והיה טוב מאוד. אני ממליצה לכל מי שרוצה לדייק את עצמה ולדעת לשווק את עצמה טוב, מומלץ, אין דברים.